משהו אחר. בוא, אני רוצה להשמיע לך קולות מהעבר. עבר, עבר. קדימה. היסטוריה. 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 אנחנו מדברים על מחירים מופקעים שאנחנו משלמים מהכיס שלנו. אנחנו, אתם, משלמים מהכיס שלכם לכיס של תשובה ולכיס של נובל אנרג'י. אנחנו נשארים בלי עצמאות אנרגטית, בלי ביטחון אנרגטי. אנחנו נשארים עם מאגר שיכול להיות שיגמר בתוך 10 שנים ולא יפותחו מאגרים אחרים. היי, שעוד הגז, שעוד... תראה, אתה כבר לא זוכר את שעוד הגז, אבל היה שעוד הגז, והיה קוטג', והיה עגלות, והיה צוללות, והיה בלפור, והיה קורונה, היה קורונה פעם. אתה יודע שהם עזבו את השרון, שהיא הולך להתפוצץ שם הכל, והם באו לתל אביב. אתה לא זוכר את מתקן הנישוב. והיה באטלית, ובשלב, והם כל הזמן... ערב טוב לאמיר פוסטר, מנכ"ל איגוד הגז הטבעי, יושב-ראש ועדת האסטרטגיה של איגוד הגז העולמי. מה, שיחקתם אותה? אתה בא לפה כמו מנצח, באת לפה בריקודים, ראיתי. תראה, קודם כל זה לא ניצחון שלנו, זה ניצחון של המדינה. מי שמרוויח הכי הרבה מהגז הזה... תן את הפרטים, אנשים הרי שואלים איפה הכסף, ומה המדינה הרוויחה כסף? אז קודם כל, 425 מיליארד שקלים נחסכו מאז התחילה מהפכת הגז הטבעי ב-2013. 425 מיליארד שקלים, מתוך זה 205 מיליארד שקלים בעלויות אנרגיה. איך הצרכן הישראלי פוגש את זה? מה שאומר, בשלוש שנים האחרונות, בכל יום המשק חוסך 140 מיליון שקל כל יום. וואו. חבל שאי אפשר לשים את זה על העובר ועל העובר. ואז כל משפחה חוסרת יותר מ-1,000 שקל בחודש. 1,000 שקל בסוף נחסך במשך התקופה הזאת. לחודש. לחודש. וזה מכיוון שאם לא היה את הגז הטבעי, ואם היו צריכים להביא אנרגיה אחרת, זה היה הרבה יותר יקר. אתה יודע מה זה אומר? צריך ללכת לשלי יחימוביץ' ולצ'רג'ר אותה. וזה, תחשב כמה כסף היה אפשר לשים לה על האוברדרפט. עכשיו, זה לא רק זה. נכון. נכון? זה לא רק זה. זה לא חוכמה לבוא ולשים תשתית אחת ממאגר אחד, ואז יש מלחמה או יש איזה בלגן, ואז נגיד מה שקרה בתחילת המלחמה. חודש, תמר לא עבד. הרגשת? משהו במחיר החשמל, הרגשת משהו שהאור לא פעל? לא, למה? למה? כי פיתחו תשתיות. אתה זוכר שאמרו, למה צריך לפתח עוד תשתיות? יש את מאגר תמר, בוא נשאר איתו, את השאר, נשאיר באדמה. נכון. אם היו עושים את זה, היינו בקטסטרופה לא נורמלית בחודש הראשון של המלחמה. כי? כי לא היה מספיק אנרגיה. טוב, אבל אנחנו רוצים ש... מעבר לזה, ברור. פיתחו עוד תשתיות. איך פיתחו אותם? בזכות היצוא, אתה זוכר, לא צריך ייצוא. ומה אתה עונה להם כשהם אומרים לך שאנחנו לא חושבים על העתיד של הגז, עתודות הגז, כי אנחנו מייצאים יותר מדי גז? לגבי כל מה שאמרתם על הגז, צדקתם 100%, שעוד הגז היה פייק, מרץ הפייקים, זו עיתונות מפחידה ותבלה, שכל הזמן מפחידה בנושא אחר. אבל העתיד של הגז. אז העתיד של הגז הוא כזה. תראה, יש כל כך הרבה גז, כן? יש גז ל... ישראל היא המדינה ששומרת הכי הרבה גז לעתיד, יותר מכל מדינה אחרת ב-OECD. ישראל. כן. חסוך שלו קצת, אתה יודע, כאילו בזור... ישראל היא שיאנית ה-OECD בשמירת גז לדורות... לכמה דורות הבאים? לכמה שנים? כרגע יש איזה 40-50 שנה של גז. מדינות כמו ארצות הברית, אוסטרליה, כאלה שומרות 15. למה? כי באים ומפיקים גז, ואז מוצאים עוד גז, ומפיקים עוד גז, ומפתחים עוד גז. כמה אנחנו שומרים ל-49? 40 שנה בערך. ואנחנו גם עשויים למצוא עוד גז? יש עוד מלא. עכשיו, לפני שהתחילה המלחמה, באו לפה חברות מכל העולם. עכשיו זה קצת הדברים יותר איטיים, זה מובן. באו לפה BP, באו לפה E&I, באו לפה סוקר, חברה... מה, SR לא הגיעו? אתה לא מכיר את ה-SR, שימון ריקלין. אחד הקודחים, למה אתה לא קודח בים, שימון? תחשוב כמה גז היית מביא לנו. כמה גז? חברת הנפט והגז הלאומית של אזרבייג'אן מתה לעבוד איתנו פה. אתה מבין, יש פה כל כך הרבה פוטנציאל, אבל מי שחושב על עתיד לא חושב בצורה אבסטרקטית. אני מסתכל 10 שנים קדימה, והתשתיות שיש היום, הן לא מספיקות לאותה רמה של ביטחון אסטרטגי. אבל אולי אתה אופטימי מדי, כי תראה את שדה הגז שיאיר לפיד מכר ללבנון, אוקיי, שעשו הסכם. בסוף התברר שיש שם צפרדעים. לא, זה עמוק מדי. צפרדעים מים עמוקים. לא, אבל יש פה נקודה, יש פה נקודה שחשובה, שחשוב להעביר. קיפודים. נקודה שחשוב להעביר ש... 10 שנים מהיום, אנחנו לא באותה רמה של ביטחון אנרגטי. למה? כי היום התשתיות הפקה בישראל הן פי 2 יותר ממה שאנחנו צריכים. מה הצפי? מה צריך? בוא תגיד לי מה... צריך לפתח עוד תשתיות. יש בים הזה... איך מפתחים עוד תשתיות? איך מפתחים? אתה לא יכול עם השוק הקטן שלנו לפתח תשתיות פי 2 יותר גדולות. אז אתה עושה את זה עם ייצוא, נשאר הגז ל-25-30 שנה... אני יכול לשאול שאלה קטנה? ואז יש לך יתירות אנרגטית. לא יודע אם תענה לי עליה, אבל תראה, הממשלה הקודמת, ממשלת השינוי, איך שהיא התחילה את כהונתה, היא ביטלה את חיפושי הגז, ועצרה את הצינור מהאמירויות דרך ישראל, דרך
קפריסין ויוון, והעבירה את זה לטורקיה, זה גם נפל כמובן. חיפושים וחיפושים. אתה יודע להסביר למה הם עשו את זה? כי עד היום אני שואל, לא היה ישיבת קבינט כזו, לא כלום, לא בנט ולא לפיד, אתה יודע להסביר? לא הייתה שם החלטה מקצועית, זה אני לא יכול להסביר. זה קרין אלהרר, נדמה לי, שרת האנרגיה היא זו שהחליטה. כן, אבל למה? היא לא חשבה את זה לבד. למה היא חשבה? לאן אתה עוד מייצא? אני ממשיך על השאלה שלך מאוד חשובה. אני מייצא למצרים, אני מייצא לירדן. כן. אתה רוצה, אתה אומר, באמצעות הייצוא, אני מרחיב את התשתיות. אומר, אפשר לייצא עוד... למי? אתה יכול לייצא עוד למצרים, ועוד לאירופה או למזרח, באמצעות מתקני הנזלת צפים, לא עכשיו, אבל לאט לאט... מישהו מתנגד לזה? תראה, כל הזמן באים ואומרים, כל העניין של ייגמר לנו הגז, אותם אנשים שנלחמו קודם, אותו דבר. קודם הם לא רצו להוציא את הגז. קודם הם לא רצו להוציא את הגז. עכשיו הוא יגמר לנו הגז. אותו דבר, אבל אני אומר, אם לא נפתח את התשתיות, לא יהיה לנו את היתירות שיש עכשיו בעוד 5-6-7 שנים. אני מסכים. רגע, ועוד דבר. כל מה שהוא אמר פה בשנים האחרונות, משבר הגז, הוא צדק בהכל. ואני גם מזכיר לכולם לחשוב למה ממשלת השינוי יצרה את זה. למה? למה? וזה אינטרס. מה אתה אומר? אני חושב שהאמריקאים לא רצו את זה בזמנו. הם עצרו לנו את כל הכיוון עם האמירויות ועם סעודיה. אני חושב שהם רצו לשחק אותה, שומרים על הסביבה, אקלים. לא. זה היה משהו של האמריקאים, והם חזרו בהם האמריקאים. גז מזיק לאקלים. כי גם האמריקאים הבינו שהם... גז מזיק לאקלים, אז עברו לפחם. כמה כסף נכנס למדינה בחודש? כמה? 0.5 מיליארד בחודש, 2027 מיליארד בחודש. מיליארד מה? מיליארד שקל בחודש, כל חודש למדינה, 2032 מיליארד וחצי. אמיר פוסטר, תודה רבה לך. ארז סגל, תודה רבה לך שהיית איתנו.